פשוט טעים. פרפקט. קציצות. קציצות קינוע. אלף. הם לא מתאימות בטיגון. לא יוצא טוב כל כך בטיגון. אתם יכולים לנסות הרבה יותר טעימות ביפייה. חשוב לא לפות אותם יותר מדי, כי הטעם יהפוך להיות לא כל כך טעים. אפשר להכין אותם עם ירק אחר, עם תרד, קורבית, ברוקולי, טירס, מה שבא לכם. על הבסיס הזה כמובן. קינוע עם החצילים והעגבניות. כמה שזה פשוט, אין פה כלום, מה יש פה? עגבניות שרי, חצילים, שמן זית, מלח, בס. וזה כל כך טעים. כמעט סיימתי את הכל. נעבור למרק. המרק הזה הוא מעולה. הוא ממש ממש מעולה. אני הכנתי אותו מירקות שהיו בבית. טוב, הם היו פה כי קניתי אותם בשביל המרק. המרקי ירקות הם מאוד מתאימים לתוספת של קינוע. אפשר להוסיף כמה שרוצים, כמה שאוהבים. יש לי שרה שרה. אז לגבי הבישול של ה... יש לי שרה שרה. בישול הקינוע מאוד מאוד פשוט. מכינים את הקינוע כמו שמכינים פסטה. שמים איזה כמות של מים שרוצים. הכמות צריכה להיות לפחות כפול 3-4 מהקינוע. מרתיחים, כשהמים רותחים מוסיפים את הקינוע ומבשלים בלי מכסה במשך 8-10 דקות. מוציאים את הקינוע לתוך מסננת, שוטפים במים, מסננים טוב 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 מהמים והיא מוכנה לעבודה. מרק לתבשילים, סלטים. אחד הדברים החשובים כשמכינים קינוע זה לשטוף אותה ממש ממש טוב. לפני הבישול, לשטוף אותה ממש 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 טוב אחרי הבישול. השטיפה של הקינוע, השטיפה טובה של הקינוע, מוציאה את הטעם לוואי שלה, את הטעם המר שלה, את המרירות, והופכת אותה ליותר עדינה וטעימה וכל התבשילים שמכינים איתה. כוס אחת של קינוע לפני הבישול נותנת 4.5, פחות או יותר 4.5 כוסות, 4.5 כוסות של קינוע מבושלת. זהו, אז תכינו בבית.